שלום לחיילים. אני רוצה לומר לכם, אתם לא יודעים כמה המעלה שלכם? אני מציע לכם להזכיר את זה לעצמכם כל הזמן. יש ממרה שכתוב על שירת דבורה. כל מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. באיזה קשר זה נאמר? אתם יודעים, מזמן דבורה וברק, תקופת השופטים, עוד עם ישראל לא היה מגובש כמו בימי דוד ושלמה. וכשיש מלחמה עם סיסרא, אז חלק באים, חלק לא באים. ואז כתוב שברק לוקח 400 שופרות ומקלל את מרוז. מרוז, יש דעת שאומרת זה אי, יש מי שאומרת זה כוכב. אור הוא מרוז, אמר מלאך השם. אור הוא ארור יושביה. למה? כי לא באו לעזרת השם. לעזרת השם בגיבורים. אז זה אלה שלא נותנו כתף. ומי שכן נותן כתף, למשל יעל, כתוב על יעל ביטוי שאי אפשר בכלל לשמוע אותו מרוב גודל. תבורך מנשים יעל. מנשים באוהל תבורך. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, ממה זה מנשים באוהל תבורך? מהאימהות, משרה, מרבקה, מרחל, מלאה. למה? כי כן באה לעזרת השם. אתם אחים, אהובים, באתם לעזרת השם. איזה זכות יש לכם? איזה זכות? אתם, שאתם לא בבית, לא עם ההורים, לא עם האישה, לא עם הילדים, נמצאים במערב, אוכלים מה שיש. איזה זכות יש לכם? לדורי הדורות. כן, כך כותב הרמב״ם, הזכות של חייל שנכנס לשדה קרב, הוא ודורות, דורות, דורות אחריו. אשריכם, אשריכם. אני אומר לכם, כי לפעמים אנחנו בצבא, אני זוכר את עצמי בצבא, לא מודע כל כך לגודל העניין. אני אומר לכם, תהיו מודעים לגודל. אם יש לכם אפשרות להישאר שבת, הולכת שבת הביתה, אם אתה נשוי לך הביתה. אם לא, חבל לך להפסיד את הזכות להיות עוד שבת בצבא. לא, זה הגזמה. אבל רק שתבינו, אם נשארת עוד שבת, תגיד תודה רבה. איזה זכות. תבורכו. אחים, אהובים, יקרים, תבורכו. ואתם אנשים בבית, איזה זכות יש לכם. שאתם ככה שומרות ומחכות לבעלים שלכם, שמוסרים נפש למען עם ישראל. שהשם יפלם לכם ברכת עולם בזוגיות שלכם, בילדים שלכם, במשפחה שלכם. תבורכו, תבורכו, תבורך מנשים יעל, מהאימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה. השם ישמור אתכם. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.